אזור הפינגווינים בגן החיות התנ"כי בירושלים, סיבוב שהתחלנו עוד בחיות הקטנות, פסמונים, גרבילים, חרדונים וכולי, עולים דרך הפינגווינים, לאט לאט הכיוון בעלי החיים היותר גדולים, כגון הפילים, הדובים, אריות, נמרים וכולי. אז גן החיות התנ"כי, מקסים ויפה. Эй, иди сюда, эй. Нечем его покормить. Не, нельзя. Какая у него голова. Да, он называется Ара. Что? Ух, нет, ну что это? Ара, я кентонец. Красивый, да? Фильм Марио. А вот еще, вот большие. Спасибо. לולי, אנחנו נראה גם חיות גדולות עם תהיסה, אבל כשנגיע אליהן. מתי הן בסוף?